סיפרת שהוא היה שונה. כן, עכשיו הוא נהיה דפוק לגמרי. אתה יודע שהעיפו אותו מהבית ספר? כן, כולם יודעים. כן, אבל אתה יודע למה? למה? כי הוא זרק לבנה הסגנית המנהלת. לא מאמינה שהייתי עם הארס הזה. כמה זמן לוקח לך בגדים? אני נכנסת למים קצת, אתה רוצה גם? כן, אבא, אני נכנס קצת. לא, חכה, באנו לדוג. די גדורי סבלנות. תתפוס משהו אחר כך נדבר, אוקיי? לא נעים. תיכנסי את, וזהו. לא נעים לי מגבי. אין לא נעים, תדוג. אלכס, אני נכנסת. גבי, שמעת אותי? יש עוד זמן, אני אבוא אחר כך. תוריד את החכה. אוקיי, בסדר. אתה יודע, בעבודה שלי אני נתקל בהרבה דברים שאנשים אחרים לא רואים. יש אנשים קנאים, אלכס, שבא להם לקחת מה שיש לך. אבל אתה צריך לעמוד על שלך, אתה מבין? אפילו אם זה אומר לפעמים לדרוך לאנשים על ההבלות. תראה, מה שאני מנסה להגיד לך זה שאני שמח שאתה עם גבי. עדיף לה איתך ולא עם סימון. אלכס. אלכס! מה? תפסת משהו, אתה יושן? נו, תמשוך. רגע, איך? מה? תגלגל. איך מגלגלים? לא, זה מוריד. וואלה, הפתעת אותי. לא חשבתי שתצליח לתפוס משהו. מה לי ולדגים, אבא? אני מושג איך חותכים את זה. רוצה שאני אחתוך? כאילו, זה לא מגעיל אותי. לא. אלכס דג אותו, אלכס יבשל אותו. גבי, תני לי. אלכס. מה זה משנה בכלל? זה מאוד פשוט. אתה לוקח את הסכין, מחזיק אותו ישר, פשוט חותך. אבל, אבא, זה מגעיל. אל תהיה נקבה ותחתוך. תגיד לי, מה הבעיה שלך? תחתוך את הדג. אני לא רוצה. אם הוא לא רוצה, הוא לא חייב. אל תתערבי. תחתוך את הדג, אלכס. לדוג אתה לא יודע, לפחות תחתוך אותו. אל תסתכל עליי, תסתכל עליי. תחתוך את הדג. אלכס! אלכס! אבא שלך ממש מניאק לפעמים, אתה יודע? אל תקחי את זה קשה, הוא... בן אדם אחר, הוא חונך אחרת. טוב, אני מניחה שזה מה שתקופה ארוכה בשירות צבאי יסודי עושה? אמרתי לך שהוא קבלן עפר. ממש. בגלל זה הוא מסתובב עם אקדח בכל מקום? הוא לא תמיד עם אקדח. הוא עובד מלא עם ערבים בשטחים, ובגלל זה יש לו נשק. מי לוקח אקדח כשהוא הולך לדוג? זה מוזר לגמרי. סימון פה. מה? יושב שם עם חברים שלו. אני חייבת ללכת. טוב, אז נדבר? כן.
זה שחתיכת חרא כמוך נשאר בבית ספר עם מאיות, ואותי מעיפים. אותי! מה אתה רוצה? איך זה? אה? תענה! מזה אבא שלך כבר לא יוכל להוציא אותך. אבא שלי אומר אבא שלך אומר שאבא שלך אומר! שניכם שני שקרנים מסריחים. כולם מדברים על המכרזים שהאפס הזה זוכה בהם, אבל מה? בחיים לא ראיתי אותו מרים פרויקט. בחיים לא ישב על דחפור. לא גנבתי ממך כלום. ומה עם גבי? היא לא נחשבת? נראה לך שעדיין תאהב אותך? כשהיא תראה את הגוף החלש והמאפן שלך, אה? אלכס, עצור שנייה. מה קרה לך? מי עשה לך את זה? תענה לי. מישהו מבוגר? מישהו מהבית ספר? בוא. שב. זאת הפעם הראשונה שאתה אולי מבין מי אתה. ולא סתם איזה כוסית. אלכס, אני לא נתתי שיעשו לי את זה. ילדים פחדו ממני. כיבדו אותי. מי יגן עליך אם לא אתה? מי יגן עליך? תענה לי. אני. מי יגן עליך? אני. אל תשכח את זה. עכשיו תאכל. אלכס! מה לא יודעת? מה לא יודעת? אין לך מושג, איפה הוא? איפה היית? בבית ספר. למה כל כך מאוחר? שיחקתי כדורסל עם גבי. תביא את התיק שלך. תבינו? שנייה. כן. אתמול בלילה. כן. אתה יודע שהוא עליי כל הזמן.
אז תודיע למי שצריך להודיע. ביי. נשבע לך אם עשית משהו עם אנשים. בדקת מתחת לכיור? מה? אם הייתה מחביאה את זה שם כשהייתי קטן, כדי שאני לא אגע. מצאתי! כן. לא, זו הייתה טעות. איך היה בבית ספר, חמוד? אל תשאלי איזה יום.